עירית? הלו? שלום. שלום, עירית. הלו? זה פרחי עירית? כן. שלום, אני רוצה בבקשה לעשות משלוח. בבקשה. אני חייבת לציין שזה יכול להגיע עד השעה 9:30 מהשעות האלה. וואי, איזה בלאגן. מה? אני אומר, בלאגן. מה לעשות? אין ברירה, שעה 7. טוב, אני מקווה שהוא יחכה לי. בקיצור, איזה פרחים יש לכם שם? תגידי מה התקציב שלך? תגיד. מה? תגיד. אני אמרתי, תגיד. אוקיי. התקציב הוא בין 100-120. אוקיי. היום זה יום אהבה, נכון? שאני לא טועה. בהחלט. המשלוח הוא בנוסף עוד 20 שקלים, עוד 20 שקלים. ואז אנחנו נעשה משהו יפה. אז כאילו התקציב הוא כאילו 100. 120 המשלוח? כן, נראה לי, לא? עבור מי? עבור נושי, ככה נקרא לו. לא, תקשיב, אני צריכה שם ושם משפחה כדי שידעו לאן להגיע. אחר כך בברכה אני ארשום מה שאתה רוצה. טוב, תרשמי יעקב. יעקב מה? יעקב כהן. איזה רחוב? הנביאים. כן, איזה מספר? 19. אוקיי. רגע, אפשר גם ברכה אולי? כן, רק שנייה, דירה, קומה? זה לא, זה קרקע. קרקע. אוקיי, טלפון? רגע, שנייה, אבל אפשר גם ברכה, לא? רק שנייה, אני הולכת לפי הטופס, אחד אחרי השני, אני אשאל אותך, תדאג. רגע, אבל איך קוראים לך שאני אדע רק? עירית? קוראים לך עירית, ואת עובדת בפרחי עירית? נכון, אני וואו, בעלת שיגעון. עירית ועל שמי קרויה חנות. בטח יש לך חנות יפה. אני משתדלת. רק חבל שאני כאילו לא בצד של יודעת. בצד של מה? כאילו בצד של הבנות. למה? גיי, כאילו גיי. נו, אז מה? כל אחד רשאי לעשות זכותו לחיות איך שהוא רוצה. נכון, זאת מדינה חופשית, אם לא אני אצא גם ממך. נו, אין בעיה, בכיף. העם דורש צדק חברתי. אדם. העם דורש צדק חברתי. נכון, נכון. את גם משלנו כאילו? אני לא משלכם, אבל אני דוגלת חיה ותן לחיות. אוקיי, מה את אמרת עכשיו צריך לעשות? שלב? כן, מה? אז איזה שלב הגענו? איזה שלב? טלפון. טלפון, אוקיי, 03. רגע, כן. לבדוק שנייה, אני אוציא את הספר טלפונים הכחול שלי רגע. אוי. 03. כן. 95. כן. 88. כן. 9. 1. אוקיי, עכשיו תאמר לי בבקשה מה שמך? שלי? כן. שמואל. זה טלפון שלך? של הפלאפון או של הבית? מה שתרצה, מה שאתה זמין. אוקיי, תרשמי 052. כן. 98. כן. 82. כן. 14. בוצי, בוא לפה, בוצי. לא, זה רגע, הכלב שלי. אתה שכחת ספרה אחת. כן, לא, קראתי לבוצי. בוצי הכלב שלי. ומה כתבת? לפתע לא שומעת אותך. מה כתבת, אני אומר? 052-988-214. 3, זהו. יופי. מה לרשום בברכה? לנוני שלי. כן. אתה שנייה בבקשה. לרמת גן עולה 35 שקלים. כן, לנוני שלי. לנוני שלי. כן. אני אוהב אותך. כן. ורק תדע שמכל הגברים בעולם בחרתי רק אותך. תדע שמכל בעולם בחרתי רק אותך. כן. וממך בובי דה בובי. ממך? מה? בובי דה בובי דה בובה. אוקיי. מה כתב? בובי דה בובי דה בובה בובבה? כן. אוקיי, זה בובי דה בובי. מה מספר כרטיס אשראי בבקשה? כרטיס אשראי? כן. אוקיי, תרשמי ככה. 111. לא שמעתי. בובי שקט, תסתום את הפה שלך.
111, והטרקטור עכשיו חונה.